המכשיר החדש שנכנס לניידות טיפול נמרץ זה מכשיר אולטרסאונד. מכשיר אולטרסאונד קטן, נייד, בגודל של פלאפון, שיכול לשמש אותנו להרבה דברים שיכולים לעזור לנו בשיקול הדעת, לב הטיפול חירום לפני הגעה לבית חולים. לרמת השטח אנחנו בעצם משתמשים בו לשני דברים עיקריים כרגע בתור התחלה. אחד זה בשביל לראות אם הלב פועם במצבים של החייאה, בין אם זה על רקע טראומה או בין אם לאו. הרבה פעמים קשה לנו לקבל החלטה האם יש באמת פעילות מכנית של הלב או רק חשמלית, והאולטרסאונד יכול בשניות לתת לנו תמונה מאוד מאוד טובה האם יש פעילות לבבית או לא, ולפי זה לשנות לנו ממש את קבלת ההחלטות ואת המשך הטיפול. שימוש שני שאנחנו מכניסים זה פתיחת וריד תחת אולטרסאונד. יש מצבים ומטופלים שמאוד מאוד קשה לפתוח להם וריד בשביל להכניס עירוי ולתת תרופות. האולטרסאונד מאפשר לנו לפתוח וריד, גם ורידים מאוד קטנים, גם ורידים מאוד מאוד עמוקים, שבלי אולטרסאונד היה מאוד מאוד קשה להגיע אליהם, ותחת אולטרסאונד זה עושה את העבודה מאוד מאוד קלה, וככה יכול לקדם בעצם את הטיפול המתקדם שאנחנו נותנים עוד בשלב לפני שהוא מגיע לבית חולים. אין ספק שאפשר להגדיר את זה כפריצת דרך בטיפול הקדם בית חולים בישראל. השימושים שאפשר לעשות במכשיר הזה הם שימושים מאוד מאוד נרחבים. מעבר לזה, אפשר לבדוק עם המכשיר הזה האם יש דימום פנימי בחלל הבטן, האם יש פגיעת חזה חמורה, הרבה מאוד דברים שאפשר לפתח אותם עם קצת הדרכה וניסיון. זה בהחלט בדיקה שנותנת לנו עוד הרבה מאוד מידע שאנחנו יכולים להשתמש בו בשביל לקבל החלטות הרבה יותר נכונות. כדי להפעיל את המכשיר הזה צריך הדרכה, גם עיונית וגם מעשית. הדבר העיקרי שצריך בשביל להפעיל אותו נכון ובצורה טובה זה באמת לעשות את זה בפועל, להתנסות. אנחנו מתחילים לעשות הדרכות לפרמדיקים שלנו בקבוצות קטנות, הדרכות גם עיוניות וגם מעשיות, עושים אחד על השני. גם פתיחות ורידים תחת אולטרסאונד וגם מסתכלים על הלב מכל הזוויות, ולאט לאט אנחנו נביא יותר ויותר פרמדיקים להדרכות האלה. בהמשך הכוונה להכניס את המכשירים האלה לכל ניידות הטיפול הנמרץ על מנת למקסם את השימוש בו. כל מכשיר עלותו כ-$8,000, וכל מכשיר נדרש כמובן תרגול עליו, גם עיוני וגם מעשי, כך שהתהליך להכנסה שלו לכל הניידות ייקח קצת זמן, אבל אנחנו עובדים על זה בקצב טוב.